זה קרה במוצ"ש. פרסמתי בקבוצה של טרמפים בפייסבוק שאני עולה מירושלים צפונה, ושאלתי אם מישהו רוצה להצטרף אליי. נסו איתי שלושה אנשים, אבל רק אחד מהם הצטרף אליי גם בחזור. כבר היה מאוחר, דיברנו מלא, היה נחמד, נעים, הרגשתי בטוחה. כשהגענו, הוא הציע לי לעלות אליו לעשן. הייתי אמורה ללכת למסיבת יום הולדת של חברה. אז אמרתי שאעלה לרבע שעה ואלך. היינו לבד בדירה שלו, ורק בדיעבד הבנתי עד כמה הוא התנהג מוזר. הטבק שלו היה מונח על השולחן, אבל הוא לא הפסיק לפשפש סביבו, כאילו הוא מחפש משהו. הוא הציע לי לשתות וסירבתי, אפילו היה לי בקבוק מים ביד. נכנסתי לשירותים, וכשיצאתי, ראיתי שהוא יוצא מחדר אחר עם טבק אחר מזה שהיה מונח על השולחן. עלינו יחד לגג. עישנתי את הסיגריה שהוא הכין לי, ותוך כדי שיחה קלטתי שהוא לא מעשן. אני זוכרת את הרגע שבו הבנתי שאני מאבדת תחושת זמן וריכוז. ניסיתי להקשיב למילים שלו ולהבין על מה אנחנו מדברים, אבל הם היו נטולות רצף ומשמעות. הבנתי שמשהו לא בסדר, ואמרתי לו שכבר מאוחר ושאני צריכה ללכת. הוא התעלם והמשיך לדבר לאט ובקול מונוטוני. הרגשתי שאני לא מאופסת, אבל הבנתי את הסיטואציה. אני בבית של מי שהוא זר, מעשנת סיגריה שהוא הכין, ואני מרגישה שאני מאבדת שליטה. כשהרית כוחותיי, לקחתי את הדברים שלי וברחתי. רצתי לאוטו, כשאני רואה אותו בזווית העין רץ אחריי. התחלתי לנסוע תוך כדי שאני נלחמת לא לאבד את ההכרה. עצרתי את הרכב בצד שהרגשתי שאני רחוקה מספיק, אבל בעיקר כי הרגשתי שאני לא מסוגלת לנהוג עוד, והתקשרתי למד"א. הגענו לשערי צדק, ושם איבדתי את ההכרה לחלוטין. עד היום אני לא מבינה למה הביא אותי לבית חולים שאין ביכולתו לבדוק הימצאות של סם אונס בדם. אחרי שחזרתי להכרה, נפגשתי עם פסיכיאטר ועובד סוציאלית, עם רופאים ועם המשטרה. כולם אמרו שחייבים לקחת את הבדיקות דם ושתן שלי לתל השומר, כי רק שם יוכלו לפענח אותן. מכיוון שהבנו את החשיבות של הבדיקות הללו, אמא שלי התחננה בפני הרופאים במיון שיתנו לנו לקחת אותן למעבדה באופן פרטי, אבל הם סירבו בטענה שמדובר בראיות. ואמרו שהם יעבירו אותם בעצמם. חזרתי הביתה. הייתי בדיכאון נוראי וסבלתי מחרדות. התפטרתי מכל העבודות שלי והפסקתי את הלימודים באוניברסיטה. ובמשך תקופה לא הצלחתי לצאת מהמיטה. אחרי כשבועיים התקשרתי לבית החולים שערי צדק לראות מה קורה עם הבדיקות שלי. והבנתי שהן מעולם לא עברו לתל השומר. ולא רק שהן לא עברו, הן כבר לא קיימות. הן נזרקו לפח. ניסיתי להסביר להם שהתיק שלי יקום ויפול על הבדיקות האלו, אבל זה לא עזר. הן לא קיימות עוד. זאת הייתה נקודת שבירה נוראית עבורי. כל התקוות שלי היו תלויות בבדיקות האלה. לפני כחודשיים גיליתי שהתיק שלי נסגר, ועד היום אני מנסה להבין למה. חוסר עניין הציבור, חוסר ראיות. אני לא יודעת אם בכלל תחקרו את הבחור, אבל ברור לי שאם הבדיקות האלה היו קיימות, הכל היה נראה אחרת.